הכל בסדר, בוא תעמוד כאן פשוט, ואז לא תסתמך, וזהו, הנה נגמר. טוב, חברים, אני מוכרח לומר שאני מאוד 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 נרגש. אני מוכרח לומר שאני מאוד נרגש. אני לחלוטין לא ציפיתי שיש עוד משהו בדרך, ואני חשבתי שהחגיגות נגמרו אי שם בחצית השנייה של אוגוסט. סליחה? יש לך עוד 50 שנה. פתאום הפתיעו אותי עם זה. אתה איש מודיעין. אני מודה לחלוטין שלא ידעתי, לא הייתה לי שום קונספציה ולא היה לי שום דבר, וזה גם לא היה בציח, מה שנקרא. מי שיודע מה זה מודיעין, אז יש כזה ציון ידיעות חשובות שאומרים אומרים לאנשי מודיעין מה לחפש, על מה להסתכל. תקשיב למה שחנה אומרת. בשבוע, בטעות, מירה לשלחה לחו"ל. כן, סיפר לי יוסי. את הלוז. לא הספקתי לראות, וטוב. אשרף, איך קראו לו? מרואן. הנסיך. אז אני מודה ומתוודה שלא העליתי על דעתי, חשבתי שזה נגמר. עכשיו שאני משחזר לאחור, יש איזה ספר שרציתי לקנות כבר מזמן, אז מירה אומרת לי, אל תקנה. למה? כי אתה בטח תקבל איזה, לא יודע, חשבתי שאבירם אמור, בטח הוא גם מתעניין בנושאים האלה, אז ספר שכתב פרופסור עמנואל אנטקס, שעוסק בתהפוכות שעברו על הציונות הדתית ב-50 השנים. בגלל שהוא היה קומונר בבני עקיבא פעם? כן. הבן שלו היה איתי... הבן שלו חזק הבן שלו היה איתי עכשיו במכון, היה עד לפני שנה במכון. בכל מקרה, ההתרגשות שלי באמת לא הייתה צפויה, אני מופתע ואני לא ידעתי מזה וכולי, אז באמת תודה רבה לכל מי שבא, כל מי שנמצא פה, ובכלל כל משפחתי שטרחה ועשתה ועבדה כל כך הרבה, ואני ממש לא יודע איך להודות, אז אני נרגש לעמוד פה ולומר את הדברים הללו. אני מוכרח לומר שמירה, את מפתיעה אותי כל פעם מתעניין, חי כבר 46 שנה עם מירה, וכל פעם מבהירה לי איזה משמעות יש לחיים איתה, שמכניסה כל פעם איזה משהו אחר. בלעדיה כנראה החיים היו חסרי משמעות, נראה לפחות מבחינתי. כן, אז מירה, תודה רבה באמת. אגב, היא לימדה אותך להגיד את זה? ולכל הילדים, חבר'ה, תודה רבה. אלעד, אבירם, רוני, דל, כל הנכדים, אני לא מונה את כולם, אלה, יורם, תמר, עובד, אתר, אפילו סיני פה שיתפה פעולה. עובד, רועי, כולם פה עשו פה הרבה. אז תודה לכולם, ובאמת לא יודע איך להודות. עכשיו תקשיבו משהו, אני מוכרח לומר משהו. בגיל 70, אני אף פעם לא הגעתי לגיל שאני עושה עם עצמי חשבונות כפי שאני עושה בגיל הזה. עכשיו, לא בגלל שאני מרגיש פיזית פחות חזק או משהו משתנה אצלי, להפך, אני מרגיש שאני יכול לעשות עוד הרבה מאוד דברים. אבל יכול להיות שבגלל שאח שלי הלך לעולמו לפני חודשים לא רבים, שזה היה בשבילי הפתעה מהלומה לא פשוטה, כי הוא היה צעיר סך הכל 72, פחות מ-72. פה ושם אתה שומע עוד חברים שנעלמו פתאום ואינם. איזה גיל כזה שאתה מרגיש שהשורה הראשונה מדלדלת קצת. ואתה מתחיל לחשוב על מה עשית, אתה מסתכל אחורה מה עשית מה עוד אתה רוצה לעשות. ובגיל 60 לא הרגשתי את הדבר הזה, אבל היום אני יותר חושב במונחים כאלה. כי אני מרגיש שיש עוד דברים שצריך לעשות, וכדאי להשקיע בהם. אם השארת את זה עד עכשיו, כדאי להשקיע בהם. אבל יש עוד משהו בגיל הזה, במציאות הזאת שבה אנחנו חיים, בסיטואציה המשפחתית שלנו, שהחיים קלים יותר. יכולים לטייל איפה שאנחנו רוצים, כמעט מתי שאנחנו רוצים וכמעט לאן שאנחנו רוצים. וחבל לא לנצל את הזמן כדי לעשות את זה, כי אולי בעוד כמה שנים זה יהיה קצת יותר קשה. אז יש פה איזה מרוץ כזה נגד הזמן. מצד אחד אני כבר שנים רוצה לכתוב איזה ספר, שלהבנתי אף אחד עוד לא כתב אותו בנושא של המאבקי כוח, יותר משהו שעוסק באידיאולוגיה של תנועת חמאס. אני
אני כל פעם דוחה ודוחה ודוחה, ואני עוד מקווה שאני אעשה את זה. מצד שני, יש לי כל הזמן את הרצון הזה לעשות את הדברים האחרים שכל הזמן עומדים על הפרק ומושכים אותי לכיוונים אחרים. ויש עוד גורם נוסף שמירה התחילה לעסוק בו, שזה עניין של לבטי הזהות שמלווים אותי מיום שאני עומד על הרגליים שלי, אני עומד על דעתי. מה שמירה ציינה לגבי שיחה שהייתה לנו בדרך לבית כנסת בערב יום כיפור, זה ביטוי באמת לריבוי הזהויות שבהם בתוכם אני חי במשך הרבה מאוד שנים. התפילות של יום כיפור הן אולי הזמן הנכון ביותר לעמוד על הדבר הזה, כי אתה תמיד מתלבט איפה אתה הולך להתפלל, פה או שאתה הולך להתפלל שם. עכשיו, אצלי הלבטים האלה כבר מזמן עברו, כי אני כבר אמרתי באיזושהי הזדמנות שאני מזמן עזבתי את התפילה של העיראקים והלכתי להתפלל עם האשכנזים, והיום לחזור אפילו לספרדים אני לא יכול. אז אתמול למשל, באוניברסיטה הפתוחה, שלשום, היה מניין ספרדי, בפתוחה שלנו גם יש מניין ספרדי. הם אומרים לי, מה, אתה לא הולך לספרדי? אמרתי להם, חבר'ה, הוא אמר לי, שמעון אמר לי שזה נגמר מאוחר, אז החלטתי לא ללכת. אבל בפועל אני מרגיש יותר נוח במניין האשכנזי, כבר כך הרבה שנים ששכחנו. עכשיו, מי שרוצה ככה איכשהו לעמוד ככה טוב יותר על לבטי הזהות שמלווים את האנשים שמגיעים לימים נוראים, אני ממליץ לו לקרוא את הפוסט שרוני, הכלה שלי כתבה היום בפייסבוק. רוני ואבירם מתפללים במניין שוויוני בדרך כלל. והיא כתבה פוסט נפלא, ממש נפלא, על העניין הזה, על הלבטים האלה של העניין הזה. אני ממליץ לכל מי שככה רוצה קצת לעמוד על העניין הזה, להיכנס לפייסבוק, לחפש רוני צורף, לקרוא את הפוסט שהיא כתבה. אז אנחנו גדלנו, אנחנו משפחה מיוחדת במינו. משפחה שאני חושב מעטות כמוה גדלו או חיו פה במדינת ישראל. ההורים שלי עלו מעיראק, משפחה דתית יחידה מתוך משפחה ענפה ענקית שאף אחד שם לא ידע. מי שמכיר את העיראקים שעלו לארץ, הם פרקו כל עול. כמעט כולם, אני חושב שאפשר להגיד את זה בהכללה כמעט מוחלטת. הציבור העיראקי שעלה לארץ בשנות ה-50 לא עניין אותו לא דת ולא יהדות ולא בטיח. הוא רצה להשתלב פה בתוך החברה הישראלית וראה בהתחדשות היהודית הציונית פה משהו שהוא רוצה להיות חלק מזה. אנחנו כילדים חווינו כל הזמן מצד המעגל המשפחתי הקרוב, דודים מצד ההורים, שני הצדדים של ההורים שלנו, קריאות בלתי פוסקות להוריד את הכיפה, להפסיק להיות דתי, כי זה בלתי נסבל העניין הזה שאתה הולך עם כיפה. מה פתאום אתה הולך עם כיפה? מה כל הסיפור? עכשיו, אבא שלי לא אהב את הדבר הזה, הוא היה איתם כל הזמן, היה איזה מתח כל הזמן בינו לבין חלק מהדודים, כי הוא לא אהב את האופן שבו הם מתנהלים. אז אנחנו חיינו כל הזמן בתוך המתח הזה, איך חיים בסביבה הזאת שהיא משדרת לך אחרת ממה שהבית בפנים רוצה שתהיה. עכשיו, אחי הגדול שנמצא אצלי הרבה בלילות שבת, יש ככה שיחות מדי פעם הוא מספר על ההורים, כי הוא היה לו בילה הרבה עם אבא שלי בשנותיו בילדותו. הוא מספר שכשהם עלו ארצה, אז בשנים הראשונות, אבא שלי רצה מאוד להקים את הבית כנסת הספרדי המרכזי בהרצליה. אז הם הגיעו למעברת שביל. מי שלא יודע, זה בין הרצליה, זה בהרצליה, אבל קרוב מאוד לרעננה. והוא מספר לי שבראשית שנות ה-50, מדי שבת בבוקר, בשעות חשיכה בבוקר, הם היו הולכים, היה לוקח אותו בבוקר, והם הולכים למניין שהם הקימו במרכז העיר. לוקח אותו לשם בבוקר, הוא אומר שזו הייתה תקופה של מסתננים, היה פחד להסתובב ברחובות, היה קשה מאוד, אבל הוא הקפיד לקיים את המניין הזה כמעט מדי שבת. עכשיו, כשהייתי קטן בכלל לא ידעתי על זה, שאני מכיר את זה, אני שמעתי את הסיפור הזה רק בשלב יותר מאוחר, אבל המשמעות של מה שאני מבין מהסיפור הזה, זה שהוא רצה לעשות משהו משמעותי. שהוא
רצה להשפיע במקום מרכזי ולאו דווקא בשוליים של איזה שכונה או איזה עיר. הוא באמת חתר לעשות את זה, אני זוכר אותו בזמנו, לעשות משהו. אז זאת אומרת, החיפוש אחר איזושהי משמעות, אני חושב שהוא גם חלק היה מהרוח שהדריכה אותי בחיים שלי. אני חושב שמסלול שאליו הלכתי לבני עקיבא ואחר כך גרעין הנחל, זה מה ששמר אותי מפני הלחצים הפנים-משפחתיים להוריד את הכיפה באופן כמעט תמידי במהלך כל שנות ילדות. המסלול שעברתי, אני חושב, בני עקיבא ואחר כך הגרעין של הנחל, אני חושב שזה הכור ההיתוך המשמעותי ביותר של הישראליות באותה תקופה. אני מכיר הרבה אנשים בגיל שלי שלא היו בנחל, או שלא היו בתנועת נוער. משהו חסר להם, או לא אגיד חסר, כי חסר זה כאילו שיפוטי, אבל אין להם את מה שיש לנו, כמי שהיו פה במסלולים האלה, תנועת נוער כזאת או אחרת, ואחר כך בנחל. מבחינה זאת, הישראלית אצלי מעוצבת מאוד כתוצאה מהדברים הללו, אבל הדתיות שלי היא קצת אחרת. היא אחרת כי היא מנסה לשלב הרבה מאוד דברים ביחד, ולא תמיד אני מצליח לעשות את זה. וגם המבט שלי על המציאות הוא הרבה יותר מורכב, כי אני חושב שיהדות יכולה ללכת עם עוד הרבה מאוד דברים אחרים, ולא להיות מכשול בפני ערכים אחרים שצריכים להתיישם, והיא לא יכולה להיות חסם בפני העניין הזה. היא בכלל, היא לא קובעת את אורח החיים. היא חלק מאורח החיים שאנשים מאמצים להם, אבל היא לא קובעת את אורח החיים של המכלול הרחב של החברה. לימים נדמה לי שאבירם, הבן שלי הצעיר, לקח את הדברים האלה הרבה יותר רחוק ממני, כי הוא לא השלים עם העובדה שאני עם הריבוי זהויות האלה, ואני חושב שהוא היום לוקח את המזרחיות הזאת לכיוונים אחרים, ונדמה לי שגם אצלו יש ריבוי של זהויות, למרות שהוא קצת מדבר אחרת. בכל מקרה, מה שאני רוצה לומר, שבגלל המורכבות הזאת שבה אני חי, אז אני חושב שחלק גדול מהדברים שחשבתי שאני אספיק בגיל 70, עדיין לא הספקתי. אני כל יום חי באיזושהי התלבטות כזאת או אחרת, האם להגיב על איזשהו מאמר שמישהו במכון כתב ואני חושב שהוא קצת לא נכון, או איזה משהו אחר שמישהו אמר במקום אחר ונראה לי שכדאי לשייף אותו קצת שזה לא בדיוק כך, או שאולי אני טועה וזה לא בדיוק כך. אני גם חי בלבטים מהסוג הזה. מה? אתה עדיין בגיל ההתבגרות. כן, לא, אבל, כן, אוקיי. אני עדיין שואל את עצמי מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול. אוקיי, אז זהו, זה אני, ואני חושב שאם נצליח להגיע לגיל 80, אם ירצה השם ונצליח להגיע לגיל 80, אז אולי נדבר על עוד דברים אחרים שאולי... במילים אחרות, אתה לא יודע מה אתה רוצה להיות. ואני אהיה פחות מתלבט עם עצמי, אבל דעו לכם שבאיזשהו שלב אני מגלה שזה לא רע בכלל לחיות. לא רע בכלל לחיות. לחיות ככה. זה עניין. כן, החיים נעשים מהרבה מובנים יותר מעניינים, יש לזה מחירים, אתה לא תמיד מצליח להגיע לטופ שאתה רוצה, אבל בסדר, אפשר גם עם זה לחיות. אז חבר'ה, תודה רבה לכולכם, אני אעבור לכם לכם, והפתעתם אותי, אני לא יודע מה להגיד, אני אמשיך להתרגש. יש לנו פה שיר של חדות אחי. בבקשה. תראה לשם תקציקים? סבא שלנו, אנחנו
רגע חברים, עוד קצת פוקוס, שיר של הנכדות שהם המציאו בעצמן. ואז אנחנו נחתום יחד במשותף. קדימה, 3, 4. סבא שלנו אנחנו אוהבים ומקווים רק לטוב, יום הולדת 70 כבר בא, מקוות שתלך עם הלב שלך. זה בשבילך, רק בשבילך, ולא לאף אחד אחר. סבא שלנו אנחנו אוהבים ומקווים רק לטוב, יום הולדת 70 כבר בא, מקוות שתלך עם הלב שלך. סבא הוא שלנו. איזה יופי. טוב, אנחנו רואים שכולם כבר בכיוון. אני רוצה לחתום באיזה שיר ככה, אולי קצת נאיבי, אבל בכל זאת, פעם זכינו איתו בכל זאת באירוויזיון. בדוז פואה